דבר זה אומר בעל התניא, ירושה לנו מאבותינו, שלכל יהודי יש ניצוץ אלוקי יושב בסתר עליון. זה לכל יהודי נמצא. רק יש אדם שאוהב להתכחש לזה. אבל דע לך ידידי, זה כמו שיש קשר אדם בין בן לאבא שלו. גם אם הבן לא יודע שאבא שלו זה אבא שלו, כי הרחיקו ביניהם, הם התקרבו אחד לשני בלי לדעת למה, כי יש פה קשר אדם. יש קשר נשמה, מאן דנפח מדילי נפח. אתה נפחת בי. מי שנופח, אומר הזוהר הקדוש, בבלון, החלק שממנו כביכול יצא לתוך הבלון, הקדוש ברוך הוא נפח בך נשמה, זה חלק אלוקה ממעל. אז אתה חלק מלאלוקה, מהבורא, אז אתה קשור לאבא שלך, לא הוא אביך כנך, הוא עשיך ויכונניך. כך קראנו פרשת האזינו. זה האבא שלה. יש מישהו שלא מכיר את אבא שלו? גם אם הוא לא מכיר, קשר אדם יקרב. וזה מה שאמרתי לכם פעם. היה פעם שהייתי ילד עיתון במחנה, לא יודע אם עד היום הוא קיים, היה עיתון של הצבא. הם הוציאו ספר כזה אופי על מלחמת ששת הימים ועל מלחמת יום הכיפורים. אני לא אשכח את זה בחיים שלי, אני חושב שזה עד היום לאבא שלי, השם ישמור אותו בבית. יש שם רבותיי קטע בספר שמראים איך החיילים הראשונים נכנסו בפעם הראשונה לכותל המערבי אחרי שכבשו אותו. כולם, כל החבר'ה הראשונים האלה שהיו שם היו קיבוצניקים שלא ידעו בין ימינם לשמאלם, אין להם שום קשר לתורה. כך מראיינים אותם, לא יודעים מה זה שבת, מה זה כיפור, כלום. שום קשר וגם לא מקרי ליהדות. ומעידים. הם לא מבינים למה. אומרים, אבל איך שהפנים שלנו נגעו באבנים האלה שקוראים להם הכותל המערבי, ירד לנו דמעות כמו נחל, והתחלנו להתפלל אפילו שלא ידענו מה אנחנו אומרים. לא ידענו מי אנחנו מדברים, לא הכרנו אותו. שאלו אותם, יש לכם הסבר? אמרו לא. ההסבר הוא פשוט. כשהבן נפגש עם אבא שלו, כשירצה או לא ירצה, קשר אדם עובד. אולי יבואו כאלה ויגידו שמרחו על פני הכותל בצל, אני לא יודע. לא יש שם בצל. יש שם קרבת אלוקים.